שלום, אני אדם ויצ'יק ורציתי לספר לכם על המחקר שלי. תדמיינו לכם את העתיד, העתיד הלא כל כך רחוק, שבו רוב השירותים ניתנים על ידי מכונות. על מנת להפוך את העולם הזה לעולם נעים ואנושי יותר, אנחנו צריכים לפתח מחשבים אמפתיים שמבינים רגשות. המחקר שאני עושה בטכניון עוסק בתחום חדש שנקרא Effective Computing, ובפרט זיהוי רגשות מהכל. מטרת המחקר שלי היא לשפר את האלגוריתמים הקיימים לזיהוי רגשות ולאפשר לזהות רגשות. אז איך זה עובד? אם אני מדבר בכעס, המחשב יזהה את זה. אם אני עצוב, מדוכא, המחשב יזהה את זה. אני רוצה לשתף אתכם בתוצאה מעניינת מהמחקר שלי. כאשר האלגוריתם למד לזהות רגשות בשפה האנגלית, הוא הצליח לזהות חלק מהרגשות גם בשפה הגרמנית. הרגשות כעס, פחד ושמחה, האלגוריתם לא הצליח לזהות, ואת הרגשות עצב, ניטרלי וגול הוא כן הצליח לזהות. המסקנה, הרגשות שזו הם רגשות בסיסיים יותר, שלא תלויים בתרבות, והשאר כן תלויים בתרבות. האלגוריתמים לזוהיר רגשות השתלבו בכל המחשבים, הטלפונים, השעונים החכמים, הרמקולים החכמים, וכמובן הטוסטרים החכמים. אני חושב שברגע שזה יקרה, האינטראקציה שלנו עם מחשבים תהיה טובה יותר, ואנושית יותר.